צריך לשים פה שלט ברוכים הבאים לגיהנום, לאיך שזה נראה. טוב, נסענו בטנק. איך נגיד, כבר היו לי חוויות יותר סוערות מזה, כן? קחו איזה חוויה בלונה פארק מטלטלת, אבל זה בסדר, גמרנו. התרשמות ראשונה, עזה יוק, אין עזה. הכל חרב, הכל נגמר, אין כבישים, אין בתים, אין בית אחד שלם, הכל נהרס. בקיצור, החבר'ה נתנו פה עבודה, ואנחנו רק בתחילת הדרך. תגיד, מתי פעם אחרונה היית בבית? בשביעי לאוקטובר ב-6:30 בבוקר. לא נכון. מה אתה מדבר? מאז לא היית בבית? מאז לא הייתי בבית. וואו. ואתה בקשר עם המשפחה? כי אתה פה, כמה זמן אתה פה בלי טלפון? אני מאז שנכנסנו זה 2.5 שבועות בלי טלפון. טוב, זה הכביש החוף שלהם, הטיילת, או איך שקוראים לזה, זל. מה שהיה פעם, הכל חרב, העיר חרבה, D9ים וטנקים ומה שאתם רוצים נסעו פה, ועכשיו החיילים בהתארגנויות לקראת פעילויות לילה. אנחנו נלחמים בעוצמה המתאימה אל מול האויב במרחבי התמרון השונים. עכשיו, מה אתם עושים? משתלטים על שכונות? הולכים ליעדים מודיעיניים? מה? בשלב הראשון באמת פרצנו את כל הציר, מה שנקרא פרוסדור נצרים, הקו בין מחנות המרכז לצפון הרצועה. השתלטנו על מוצבי חמאס, כל יעד כזה שמגיעים אליו, ואנחנו מביאים ממנו חומרים משמעותיים מאוד מודיעיניים. בואו. יאללה, ביטרמן, בואו, קומה שלישית. שלום. גדעון, מה נשמע? מה העניינים? אהלן, מה קורה? אנשי מילואים נפלאים, לוחמים. לא, זה משהו, זה אופרציה מרשימה מאוד. עוצמה מטורפת. מה קורה? אהלן, מה המצב? שלום. קודם כל, זו תמונה מרשימה. אפשר לראות את הארובות של אשקלון. וואלה. ולמעשה אפשר לראות פה את המרחב. ומפה אנחנו נכנסים למשימות גם במהלך היום, גם במהלך הלילה. כמה אתה ישן בלילה? זה תלוי מה עושים באותו לילה. או ביום, ביממה. לפעמים ישנים ביום בטח. נכון. אנחנו משתדלים לשמר את האזור ה-3-4 שעות. תודה לשם. טוב, יש פה איזה אירוע, לא יודע מה, ירו, לא יודע מה, מכניסים אותנו לתוך המבנה. בסדר, אנחנו צייתנים, אנחנו לא עושים פה בלגן, נכנסים לתוך המבנה. בואו קדימה, שלא יהיו פה נפגעים חלילה. אז בעצם מה שראית קודם זה הכניסה לרחובות הראשיים. דרכם אנחנו למעשה נעים עם הרקם ועם כוחות החיר שלנו. תגיד, כשאתה עובד פה, אתה באיזה תחושה של נקמה? אני לא מונע מנקמה, אני מונע מתחושת שליחות, שבאמת חשוב לי שלעם ישראל יהיה מקום בטוח לחיות בו. תראה, ברור שכולנו יש להם תחושות קשות מאוד מהשביעי לאוקטובר, אבל אני חושב שחלק ממי שאנחנו אומר שאנחנו לא פועלים מתוך נקמה, אלא מתוך רצון של הילדים שלנו, יהיה מקום בטוח לחיות בו. אתה יודע, הייתי בהרבה מבצעים פה בעזה, בזמנו, עוד לפני ההתנתקות וכל מיני כאלה. תמיד התלוותה איזו תחושה, אתה מתבאס כאילו לגרום את הנזק הזה, כי בכל זאת גרים פה אנשים. התחושה שלי, יכול להיות שאני טועה, אין את זה עכשיו. תראה, ינון, אני אגיד לך עוד פעם, אנחנו מפעילים את העוצמה הצבאית של צה"ל מול אויב, באופן שבו נדרש כדי לנצח אותו. ולכן אני לא נכנס לכן תחושות נקמה או לא תחושות נקמה, ברור שכולנו סוחבים אחרינו את אירועי השביעי באוקטובר, ובכל זאת אני אומר, אנחנו
אנחנו צבא של מדינה, ואנחנו נוהגים בעוצמה צבאית של מדינה, מול ארגון טרור שצריך להכריע ולהשמיד אותו. אנחנו 50 שנים אחרי מלחמת יום כיפור. אני חושב שהלוחמים מבינים את גודל השעה, והדור שלנו עכשיו עושה את מה שאנחנו צריכים כדי שיהיה לנו ביטחון במדינה. וחטיבה 7, גם ביום כיפור בלמה את האויב ברמת הגולן, ואחר כך הבקיע לשטח הסורי. קהלני. וקהלני. וגם חטיבה 7 בימים אלו פורצת את הדרך של אוגדה 36 לפנים, עם חיוך, עם עוצמה צבאית, ועם תחושת שליחות בלתי רגילה. הבית חולים שדובר צה"ל חשף זה היה אצלכם? אני לא יודע איזה בית חולים הוא חשף. אתה לא בתקשורת, אתה לא יודע. אני לא בתקשורת. הוא חשף שמתחת לרנטיסי כנראה יוחזיקו חטופים, הוא היה שם, הראה את זה. אתה לא מכיר, זה לא... לא. ושיפה אצלכם? אני לא יכול לדבר על מה נמצא אצלנו ומה לא נמצא אצלנו. אוקיי. אבל אנחנו נמצאים באזורים שיש בהם הרבה מאוד מוסדות שלטוניים. אני מאוד מרוצה מהאופן שבו אנחנו נלחמים פה. זה לא קל, אתה רואה, זה סמטאות צרות, זה בתים גבוהים. לפרלמנט אתם הגעתם? הגענו למרחב של הפרלמנט, הגענו למרחב של כיכר החייל האלמוני, כפי שאמרתי. זה אותו אזור, לא רחוק מכאן. כן, אנחנו הגענו. טוב, בסדר, אז עוד כמה זמן תהיו פה? עד שנשלים את המשימות שלנו, אני לא יודע. עד שיגידו לך די. נמשיך... עד הסוף, עד הניצחון. מה זה הניצחון? שלא קיים יותר ארגון חמאס. אני חושב שממש זה היעדים שהציבו לנו, ואנחנו מתקדמים איתם. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. יישר כוח על כל מה שאתם עושים למען עם ישראל. תודה רבה, זו זכות שלנו.